תעלה ותבוא דוקטור לימור זר גוטמן, ראש המרכז לאתיקה ואחריות מקצועית על שם דוד וינר ז"ל, שתציג איזשהו מצע של נתונים שיעברו את הבסיס, ואנחנו מקווים שיעברו את הבסיס לדיון המקצועי שיבוא לאחר מכן. לימור. אוקיי, ערב טוב. מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אציג נתונים של מחקר, אני אמעט בפרשנות של הנתונים, בשביל זה יש אחר כך את חברי הפאנל שהם ידברו על המשמעות של הנתונים ולמה זה קורה תופעה הזאת אחרת. אני אתמקד פשוט בלהציג מספר תופעות. בתופעה הראשונה שאני רוצה להציג בעצם זה מה שקורה מהפכת המכללות, וזה בעצם השינוי הדמוגרפי המספרי שחל בפרופסיה של עורכי הדין בישראל, ואני בדקתי את זה במחקר בשלוש תחנות. התחנה הראשונה זה התחנה של הסטודנטים למשפטים, לאחר מכן התחנה של המתמחים, ובסוף התחנה של המוסמכים, שזה לאחר שלב קבלת אחרי שמסיימים את ההתמחות בבחינות הלשכה. בתופעה של המוסמכים אתם רואים בשנת התש"ן, שזה 1990, לשנה לפני שנפתחה המכללה שלנו, שהיא המכללה החוץ-תקציבית הראשונה, לא היו אז כמובן מכללות. והנתון הבא שיש לאחר מכן, אין לצערי נתון שהיה בשנה שהמכללה נפתחה, אתם רואים בה מ-1995 מתחילה העלייה במספר הסטודנטים למשפטים, שמעניין לציין שבהתחלה היה יותר סטודנטים באוניברסיטאות מאשר במכללות, ואז מה שקורה לאט לאט, אתם רואים הצבע האדום הולך וגדל, שבעצם מה שקורה לנו כאן זה שני תהליכים, נפתחות יותר מכללות למשפטים, והאוניברסיטאות, אם תשימו לב, מצמצמות את מספר הסטודנטים לתואר הראשון. יש אוניברסיטאות מגדילות, אין לנו כאן את הנתונים, אבל בשנים האלה את מספר התואר השני ואת מספר לימודי הדוקטורט. למשל, יש נתון של אוניברסיטת חיפה, שבחמש שנים האחרונות היה גידול של מעל 500% בלימודי דוקטורט, לא רק במשפטים, בכלל. זאת אומרת, יש כאן תופעה מלאה של אוניברסיטאות, בכלל, זו תופעה שלא רק במשפטים, מצמצמות את תלמידי התואר הראשון, ובעצם אנחנו רואים שהיום רוב הבוגרים שיוצאים לשוק ומיד תראו את הנתונים, הם בעצם בוגרים של מכללות. הנקודה השנייה שאנחנו רוצים לסכם, אז כמובן רואים, אני מדלקת רגע על ההתמחות, אותם בוגרים של המכללה שהתחילו ב-1991, ב-95 הם הוסמכו. יש לנו את התקופה של הלימודים, שנה התמחות, ב-95 יש לנו את המוסמכים הראשונים, ואז אנחנו בעצם רואים משנת 95 עלייה כל הזמן במספר עורכי הדין החדשים שמתקבלים ללשכה. אם אנחנו נחזור את המתמחים לתחנה השנייה שבדרך, התחנה של המתמחים, אז אפשר לראות את זה נתון מתוך דוח הלשכה, דוח הלשכה של 2009, שמראה, אני חושב בצורה מאוד ברורה, את החלוקה של אותם מתמחים של 2009 אוניברסיטאות מעבוד רק רבע. עדיין מעניין, יש לנו קבוצה שלמדה בחו"ל, וכל מה שטוענים שכל אחד יכול להתקבל, אז מעניין שעדיין יש כאלה שלומדים בחו"ל, וכמובן יש לנו כאן את המכללות, ואם זה מעניין לראות את ההתפלגות בין המכללות, אז זה גם נתון שלקוח מהדוח השנתי של הלשכה. אנחנו כמובן, יש לנו כאן את המכללה למינהל, מה שיש בסוגריים ואת הנתון השנה הקודמת, מהדוח של 2008. זה אחוז המתמחים ב-2009 שהם בוגרי המכללה, ואפשר לראות שיש מכללה אחת שאחראית לרבע מכמות המתמחים, לרבע מכמות המוסמכים כל שנה. אוקיי? עכשיו, התבלבות מגדרית, וגם דבר שמעניין, אנחנו רואים שבאופן פחות או יותר יציב, החלוקה היא, ושוב, גם זה מתוך הדוח של הלשכה, האחוזים הפחות או יותר שווים. האחוזים הפחות או יותר שווים, גם בלימודים וגם בהתמחות, שמגיעים לעריכת דין, יש נשירה יותר גדולה של נשים. ובדרך כלל תראו את הנתונים, הנתונים האלה 50-50 לא נשמרים. כן, כשאנחנו מגיעים להבחנה מגדרית, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל אנחנו נראה שיש
אחוז מסוים של נשירה של נשים. אז תשוב דלת הנתונים של המוסמכים, ואז כמובן אנחנו מגיעים מהמוסמכים, כלומר אנחנו רואים כאן את העלייה במספרים, זה מספר עורכי הדין הפעילים, זה לא מספר האנשים שמחזיקים רישיון עריכת דין. המספר של האנשים שמחזיקים רישיון עריכת דין נדמה לי עומד היום על 56-57 אלף, קשה לדעת כמה מהם נבחרו, כי יש לי רק את המספרים של הרישיון. אבל פעילים הכוונה היא לאלה שמשלמים דמי חבר, וגם פה צריך סייג, לא כל מי שמשלם דמי חבר, זה אומר שהוא עורך דין פעיל. אבל זה הנתונים היחידים שיש לנו. בין היתר, אני עורכת בעוד מספר שבועות, יהיה לי מחקר של שאלונים, אנחנו נפיל שאלונים לעורכי דין, ואז באמת ננסה לפלח מה אחוז עורכי הדין הפעילים באמת, ומה זה אומר פעילים, ובמה עורכי דין עובדים, אבל זה סוג אחר של שאלון, שאני מקווה להציג אותו בכנס היובל אתיקה, שיהיה כאן במכללה ב-13 לפברואר, אנחנו נערוך כאן עכשיו 50 שנה ללשכה, אז זה אירוע של 50 שנה לדין המשמעתי של אתיקה, המרכז לאתיקה מארח אותו פה במכללה, אז אנחנו מן הסתם נפגש פה שוב, ואז אני מקווה שיהיו לי סוף סוף נתונים על לגבי העמודה הזאת, מה קורה בשם, אבל זה מחכה. אוקיי. שוב, הנתונים הידועים לגבי מספר עורכי הדין לנפש, אם אנחנו שוב לוקחים את הנקודת קיום של 1990 לפני בעצם הגידול הדרמטי במספר של עורכי הדין, אז זה עורך דין אחד ל-450, היום יש לנו עורך דין אחד ל-163, שיש ערים מסוימות, למשל בתל אביב, יש עורך דין אחד ל-33 אנשים. כן, מספר נפשות. כן, על כל 163 נפשות יש עורך דין אחד. בתל אביב, על כל 33 אנשים, אני תמיד אומרת לסטודנטים שלי, שאתם הולכים ברחוב בתל אביב, תיזהרו. וזה שוב מבט השוואתי בעולם, רק לך לתת איזה שהן פרופורציות, ששוב רואים שאנחנו מקום ראשון בעולם, אצלנו כאמור זה 1 ל-163 בארצות הברית, שגם שם שנים מדברים על השפת המקצוע וכו', זה 1 ל-270. זאת אומרת, אנחנו בעצם במקום השני. תראו איזה פער בינינו במקום הראשון למדינה שהיא במקום השני. שלא לדבר על מדינות אחרות, כמו שאתם רואים ביפן. אוקיי, עכשיו זה נתון מאוד מעניין. מאוד עניין אותי לדעת כמה מבין עורכי הדין הפעילים, המשלמי דמי חבר, הם בקבוצה של עד 15 שנה. עכשיו שוב, נחזור אחורה ב-1995, זה בעצם הבוגרים הראשונים של האוניברסיטאות מתחילים לעבוד כעורכי דין, ולכן הקו של המכללות, סליחה, של המכללות הם הראשונים שמתחילים לעסוק בעריכת דין, לכן הקו של ה-15 שנה באירוע כמו שלנו מאוד רלוונטי. אני במחקר שלי אעשה פילוחים אחרים, אם אני עושה כל מיני שנתונים וכו', אבל כרגע לצורך העניין שלנו לערב הזה של מהפכת המכללות, אנחנו רואים שזו באמת מהפכה. 22 עורכי הדין הפעילים היום הם בוותק של 15 שנה ומעלה, מה שאומר שרובם המכריע הם בוגרי אוניברסיטאות. יש כאן קבוצה מסוימת שלמדה בחו"ל, כי בשנים שלא הייתה אפשרות ללמוד בישראל, זה הייתה מכללות, אז לא מעט נסו ללמוד באנגליה, כמו שהדיקן כאן אמרה לך. כלומר, 22 עורכי הדין הפעילים היום הם בוותק של 15 שנה ומעלה, זאת אומרת, ו-78% הם בוותק של 15 שנה ומטה, שפה יש לנו גם בוגרי מכללות וגם בוגרי אוניברסיטאות, ואין כרגע שום דרך לדעת כמה כמה. זאת אומרת, זה נתון שניסינו ושברנו את הראש בכל מיני דרכים לנסות להביא לכם איזשהו פילוח כאן, אין לנו. אולי המדגם שאני אערוך שאלוני בקרב עורכי דין, אבל זה הולך להיות אחת השאלות, ואז אולי נוכל לומר, זה יהיה השערה. מה שיש פה זה נתונים בדוקים, זה נתונים בדוקים לשפת עורכי הדין, זה לא השערה. עכשיו תזכרו את הפילוח הזה, כי תכף נדבר על עבריינות משמעת בקרב עורכי דין, כמה עבריינות בבתים ה-22% האלה, וכמה עבריינות בבתים ה-78%. אוקיי, עכשיו, התפלגות מגדרית, זה מה שעושה כאן את הירידה בשיעור הנשים במקצוע, אני מפנימה מהר,
תשאל אותה. חבר'ה, מ-50 זה ירד ל-43%, ויש לנו 57%. קשור, המחקר שאנחנו רוצים לעשות מעוניין גם לגלות מה עושות ה-43 ומה הן עושות. זה יעשה ממש פילוחים יותר מדויקים, אבל זה נוסר עתידי. תבואו בפברואר, יהיה מעניין. עכשיו, עבריינות משמעת. עבריינות משמעת, מה שעשינו, לקחנו שני מאגרי הרשאות, שני מאגרי משמעת, מלאים, זאת אומרת, זה לא מגזם, לקחנו שני מאגרים מלאים. המאגר הראשון זה נכון לספטמבר 2010, מי המורכי הדין שנכון לספטמבר 2010 הוצאו או הושאו מהלשכה. אוקיי, ברגע בספטמבר 2010, זה הנתונים של עורכי הדין שהוצאו או הושאו מהלשכה, זה המאגר הראשון. המאגר השני שאני מיד אגיע אליו, זה הקובלנות שהוגשו בוועד מחוז תל אביב, מהראשון בינואר 2008, עד ספטמבר 2010, ועד מחוז תל אביב, זה המחוז הכי גדול, למעלה משני שליש מעורכי הדין שייכים למחוז הזה. אז בדקנו בצורה מלאה את כל תיקי הקובלנות של כמעט 3 שנים, ובדקנו שני דברים. לצורך המחקר הזה, בדקנו מגדר, גברים, נשים, ובדקנו ותק, לפי מספר הרישיון. יש גם בקובלנות וגם באופן של מספר רישיון של עורך הדין, ולפי מפתח שקיבלתי מהלשכה, אפשר היה לשייך כל עורך דין לאיזה קבוצה. אז נתחיל ממגדר. כמו שאתם רואים, הנתונים כאן של הגברים הם פי כמה. שוב תזכרו, המקצוע מתחלק 43-57, כלומר, העבריינות של עורכי דין גברים היא פי כמה מנשים. אפשר לראות את זה כאן במספרים. אבל שאם מסתכלים על עבריינות נשים בכלל, אבל מה שעניין אותי, הלכנו והשווית את זה לעבריינות נשים, אז ראינו שככלל באמת עבריינות נשים היא נמוכה יותר. למרות שיש פה נתון מעניין, אולי הפאנל ירצה להתייחס, עבריינות עורכות דין היא טיפה יותר גבוהה. וכשזה מגיע לקובלנות, אנחנו נראה אפילו 16-17, שזה דבר מעניין. זאת אומרת, אפשר להגיד שזה הבדל זניח בין עבריינות נשים בכלל לבין עבריינות משמעת, אבל אני לא חושב שזה כך זניח. תכף תראו בקובלנות, יש לנו 16-17% נשים, מול ה-9.7 כאן, אז גם אולי זה המגע. עכשיו המאגר השני, שוב תודה לבד מחוז תל אביב, שאישר לנו גישה לכל תיקי הקובלנות, ואלה ההתפלגויות שאנחנו שראינו שם. ושוב כאן, בחלוקה מגדרית, אז שוב, לגבי הקובלנות, אפשר לראות שאחוז הנשים הוא עדיין נמוך משמעותית מאחוז הדברים, אבל הוא גבוה מאחוז העבריינות נשים שראינו בכלל. אז אולי המקצוע הזה עושה משהו לא טוב לנשים, אני לא יודעת, אבל אולי אחרי זה הפעני ירצה להתייחס לזה, כי יש כאן איזשהו שיעור יותר גבוה. עכשיו בואו נחזור, הפרמטר השני שבדקתי לגבי שני המאגרים, זה נושא של ותק, ששוב, לצורך שמתי את החתך של 15 שנה מהסיבות שהסברנו אותה, וכאן יש דבר מאוד מעניין, אפשר לראות שעורכי הדין של ותק 0-15, שזה הבוגרים של המכללות והאוניברסיטאות שהיו באותם שנים, מבצעים כ-50%, תכף נדעת את הסוד, מבצעים כ-50% מעבירות המשמעת. ובעוד שהאחוז היחסי שלהם הוא 77%. כלומר, בעצם מבחינה סטטיסטית אפשר בהחלט לומר שהם מבצעים פחות מהשיעור שלהם באוכלוסייה. לעומת זה, הקבוצה, 0-15 מבצעים 53%, 53% מהקובלנות שהוגשו, הם של עורכי דין בוותק עד 0-15, ובוותק של 16 שנים ומעלה, שזה כל הקבוצה הזו, יש לנו 47%. עכשיו תזכרו שהקבוצה הזאת נעבה 22% מעורכי הדין. אבל 22% מעורכי הדין מבצעים כפליים מהחלק שלהם, וזה נתון מעניין. מה שהיה מאוד מעניין, שאותו נתון בדיוק התקבל גם מהמאגר השני, שני מאגרים נפרדים. והעובדה שבשני המאגרים האלה, גם במאגר קובלנות של ועד מחוז תל אביב, וגם במאגר שהוצאו והושאו, התקבלו כמעט אותם נתונים, מה שמראה שבעצם מבחינה, אפשר להגיד בצורה מלא, שיש כאן תופעה.
שהיא מובהקת, מבחינת זו תופעה שהיא מובהקת. גם כאן שוב, אנחנו רואים 0-15, הם 49% מעורכי הדין. הקבוצה הזאת של 0-15 הם 49% מעורכי הדין שהושעו והושעו, לעומת זה עורכי הדין של 15 שנה ומעלה, אלה שהם 22% מעורכי הדין הפעילים, מבצעים 51% מהעושה. תזכרו שמדובר בעצם בענישה הכי מחמירה. יש לנו מדרג של ענישה של נזיפה, הזהרה, השעיה התנאי, הושעו, השעיה בפועל, והוצאה מהלשכה זה הענישה בדרגה ברמה הכי חמורה, ושוב, אותם נתונים. שיש לי עוד כמה דקות? רק עוד נתון אחרון שמעניין, גם כשמדברים על הפרופסיה ככה, נתון אחרון שמעניין זה הזה של המוביליות המקצועית, וכאן הצטרפתי לסקר של חברת קודקס שנערך בקרב מדגם של עורכי דין, ולא... ופה זה דבר מאוד מעניין, שבעצם מראה את המוביליות הרבה של המקצוע, זאת אומרת, אנשים משולד עם מה שהיה פעם, מישהו התחיל לעבוד כמסמכי או כעורך דין במשרד, וראה את עצמו נשאר שם בעצם לכל הקריירה, אנחנו רואים כאן שהרוב של המוזג דיבר על תפיסת התפקיד כתחנה הכרחית בדרך ליד קריירה בארגון אחר. דרך אגב, הנתונים כאן של עורכי דין לא שונים לנתונים שמקבלים שבודקים מהנדסים בהייטק ובעלי מקצועות אחרים, זה בכלל דור שיש לו יותר מוביליות מקצועית, אז זה לא מפתיע. מה שאותי הפתיע בענפון הבא, שרוב עורכי הדין לא רוצים לעבוד במשרדי עורכי דין. תחשבו שהייתי אומרת שרוב הרופאים לא רוצים לעבוד בבתי חולים. זה בערך, יש פה דבר מאוד מוזר שמצריך מחקרים לפני עצמו, למה רוב עורכי הדין לא רוצים לעבוד במשרדי עורכי דין? וזה גם ככה נתון מעניין שאולי המשקל העדיני של הנושא הזה, ושוב, ושבודקים את זה גם כן, השאיפה העיקרית בקריירה שלך, בעצם רואים את אותו נתון, שרוב עורכי הדין לא רוצים להיות במשרד עורכי דין. ושתי השאלות בעצם הובילו לאותו דבר. וכאן בעצם אני סיימתי את המצגת נתונים שלי עכשיו, ובואו. תודה רבה.